כרמית? קראת לי בוס? כן, כרמית. את מפוטרת. מה זה? את מפוטרת, כרמית. וואו. אני בטוח שזה בטח גורם לך להרגיש מאוד... זה גורם לי להרגיש מאוד מוטרדת. אתה הסתכלת לי עכשיו על התחת? מה עשיתי? אני קלטתי אותך, אתה בהית לי בתחת. לא הסתכלתי לך על התחת, מה? מה זה, מה את עושה? אתה הסתכלת לי על השפתיים. לא הסתכלתי לך על השפתיים. אתה הסתכלתי לתחת ואז בהית לי בשפתיים. אני לא עשיתי שום דבר, מה... תראה מה אתה עושה? תראה את היד שלך, אתה פשוט נוגע לי בתחת. אתה פשוט מנצל את זה שאין פה אף אחד בחדר. אין פה אף אחד בחדר. ואתה מנצל את זה, זה פשוט ניצול ציני, ניצול ציני. אוי, בוס, די, תפסיק. כרמית! אתה נוגע בי? לא נגעתי בך. כי לא נגעת לי בתחת והופ, נגעת לי בשד. לא נגעתי לך בשד. כרמית, אני מרגיש שאין בינינו תקשורת. אוקיי. הלו, רדיו? מה את עושה? דאגת שתהיה פה תקשורת. כרמית, זאת הייתה רק מידע קטנה. עוד מעט תראה אותי, רק מידע. הסתכלת עכשיו! אני לא הסתכלתי! אני קלטתי אותך! אני לא הסתכלתי! אני לא הסתכלתי! אז מה, אני מפוטרת? את אני מפוטרת? מה? אוי, תראה מה אתה עושה! מפקודמת! קודמת, סבבה, בוא נשב. מה אני הולכת להיות? אני רציתי לדבר על ההתנהלות שלך בחברה. לא, אתה מפטר אותי, סבבה, אני הולכת. כרמית, חכי, תני לי לסיים את המשפט. לא, חכה אתה שנסיים את המשפט. את תובעת אותי באיזו עילה? בעילה? לא, סבבה, אני מפוטרת, אני הולכת. אוי, רק לפני זה אני רוצה להגיד שלום לחברה ממש טובה שלי. הלו, אשתו של הבוס? הוא מפטר אותי. כי הוא נגע לי בתחת. תקווה, עוד... מה את קשרת לאשתי? אני אוהבת ראיות. אני חייב לדבר עם מישהו, איך אני משיג את המרכזייה? תחייג, אפס. מה זה, משיבון? מה אני... כרמית, תרדי! כרמית, בבקשה, תרדי! כרמית, גם ככה קשה לי! תודה רבה, הודעתך נקלטה. אז מה התפקיד שלי? את תהיי סגנית מנהלת? סגנית, סבבה, סגנית, זאת אומרת שרוצה שאני אעבוד בצמוד אליך. לא, בצמוד. את תהיי תת... תת, סבבה, זאת אומרת, מתחתיך. כאילו נקלטת לי פה, ועכשיו מתחתיך. זה לא מה שכוונתי, אני לא... אתה יודע מה עושים לא אצל אנשים כמוך במדינות מסוימות? כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? בוס! לא, כרמית, אני... למה אתה עושה את זה? אולי די, בוא נדבר על זה רגע. אוי, בוס, די! הוא נוגע בי, הוא נוגע בי! בבקשה, את כל כך רעה? הייתי ילדה רעה, לא תיתן לי אונס. כרמית! טוב, בסדר, אני לא מבינה. מי מתפטר פה? מי מתפטר פה? מי עוזב את המשרד? אני לא יודע, אוקיי, רוצה שאני אעזור לך להראות? בוא, אני אפתח לך תיק. אל תפתחי לי תיק. כדי שתוכל לשים בו את כל הדברים שמתייחס אליהם כמו חפץ. רגע, בוא נראה מה זה. נכון. כרמית, מספיק לי. אני סיימתי לשחק את המשחק הזה, נמאס לי. אתה יושב לי על הכיסא. אני לא התכוונתי. אז זוז מהכיסא שלי. מה הקטע שלך? זוז לי מהכיסא. כאילו מה אתה רוצה לגעת בדברים שאני נוגעת בהם כי אתה מעוניין? זוז לי מהכיסא. אתה נוגע בי. אוקיי. אתה מפוטר. מה? אתה מפוטר? אבל כרמית, אתה מפוטר. הוא נוגע בי. די, בוס, תפסיק. איזה קפה את אוהבת? 2 סוכר.